שהיא מסוגלת גם להכין את האמת והשקר בתור אמת. אני בעצמך לגמרי, אבל אתה צריך להבין שאתה מחפש, מה אתה מחפש? אבל אני רוצה להתייחס למה שאמרת, שאם אני רוצה להרגיש טוב, לא משנה אמת, לא משנה, אז אתה מבין שאם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה תמיד צריך להיות לך, יש לך הרגשה של טוב ורע. אם מחויב, אם אתה אומר, תראה, מהרגע שנולדתי עד הרגע שאני אמות, לנצח נצחים אם אני קיים, תמיד יהיה לי רצון להרגיש טוב. פירושו, תמיד יהיה לי מחשבה שאומרת שיש רע. כי אם יכול להיות שיהיה מצב שלא עם מחשבה שאומרת שיש לי רע, אז לא בכלל שאני ארצה להרגיש טוב. נכון. נכון? ואם אתה אומר, תראה, מחויב שתמיד אני אחפש את האמת. או, זה תסביר את האמת השקר. פירושו, מחויב שתמיד אני אחשוב שאולי יש שקר. עכשיו הבנתי. כי אם אני יכול להיות שאני אגיע למצב שאני לא חושב שיש שקר, כאילו, תראה, אתה אומר, בוא נבדוק, האם יש מצב שבו תגיע לאמת המוחלטת שבא לא לך שאלות? אם כן, אז לא מחויב שתחפש את האמת. ואם לא, אז מחויב שתמשיך לחפש. עכשיו הבנתי, שמחויב שאני אחפש את האמת. תראה, אם ב-DNA שלך, במהות של התודעה שלך, כתוב, קיום שווה חיפוש אמת. פירושו, קיום שווה מחשבה שיש שקר. פירושו, קיום שווה לעולם, הרצון לא מתמלא. כי אם אני תמיד חושב שיש שקר, אז אני לעולם לא יכול למצוא את האמת. אני יכול למצוא אמת, אבל את האמת. אתה מבין? אז אתה בבעיה רצינית. עכשיו. גם זה אמור לעשות אותך למאושר, מה שהסברתי עכשיו. למה זה אמור לעשות אותך למאושר? למה? כי אם אתה באמת בטוח שמחויב המציאות שתמיד תחפש את האמת, אז אתה יכול להיות בטוח שמחויב המציאות שתמיד תסבול, ואז אם אתה תבין שבטוח שתמיד תסבול, אתה תפסיק לרצות לשנות את הסבל, ואז אתה לא תסבול. כאילו, אם אתה באמת בטוח, איך נבדוק אם אתה באמת בטוח, אם אתה מחויב לחפש את האמת או לא, איך נבדוק את זה? מאוד פשוט. אתה טוען שמחויב שתחפש את האמת. עכשיו, תתבונה לתוכך, תשאל את עצמך, האם אני בטוח בזה 100%? כי אם כן, אני אסבול לנצח, ואז אין טעם לחפש. תבין? ואם לא, אז אני לא בטוח בזה מיכל, אז בוא נבדוק אם זה נכון. תבין? רק תרחק טיפה. תבין מה אני אומר? כאילו, שים לב, כשמישהו, אני חופר איתו, ואז הוא אמר לי, הנפרדות מחויבת. מה שהוא אמר, אמר לי, הוא עצר בנקודת נפרדות, הוא אמר, רצון להרגיש טוב זה מחויב. רצון לחפש את האמת זה מחויב. אז מה אני עושה? אני מראה לו, מחויב, מקובל. אם זה מחויב, תבין שמחויב שתסבול, אז אמור לשחרר אותך מהרצון לשנות. עכשיו, אם זה לא שחרר אותך מהרצון לשנות, זה אומר שאתה לא בטוח שזה מחויב. כן. אבל אני אסביר לך את זה. אם זה שאתה מבין, אם אחרי מה שהבנת עכשיו, אתה אומר, טוב, אז לא אכפת לי יותר. כאילו, אם אתה אומר, טוב, תראה, אני מבין שאני לא עולה למצוא את האמת, אז זה לא מעניין אותי יותר. כאילו, אם אתה אומר את זה, אומר, וואלה, הוא הבין שהוא תמיד יחפש את האמת, הוא הבין שהוא תמיד יסבול, ואז עכשיו הוא לא מחפש, אבל אז אם הוא יגיד, זה לא מעניין אותי יותר, אז הוא אומר שהוא לא מחפש את האמת, אז עוד פעם הגענו לאותו נקודה, אתה מבין? יש לי שאלה, אבל הספק מופק מהאמת. מקובל, אבל הוא מצפה לקבל אמת מוחלטת. להגיד אמת, תירושו שיש היפוך, ואז יש ספק ביניהם. אם אתה אומר אמת, זאת אומרת שיש שקר, יש ספק. אחרת לא משמעות לאמת. עכשיו תסתכל. אני אסביר לך יותר מזה. אם אתה חושב שמחויב שתמיד תחפש את האמת, למרות שזה לא נכון, שאני רציתי להגיד עכשיו. עכשיו רציתי להגיד משהו והוא לא נכון. מי אמר שהוא מחפש את האמת? מה? הוא אמר. הוא יכול להגיד. לא, אין לי בעיה. אני אומר לו שלפי מה שהוא אומר, עכשיו מה שאני אומר זה מדויק, בוא נבדוק ובוא נתבונן. תרכז. אתה אומר מחויב שאני אחפש את האמת, האם זה אפשרי שתהיה במצב שבו לא מחפשים את האמת? כי אם לא, אז למה אתה מחפש את האמת? ואם כן, זה אומר שאתה חושב שיכול להיות מצב שלא תחפש את האמת. נכון. ואתה יכול להגיד, יכול להיות מצב שאני לא אחפש את האמת כשנמצא אותה. כן. נכון. אבל האם מבחינת התודעה, האם התודעה יכולה לחוות מצב של אי חיפוש אמת? כאילו, מה זה נקרא למצוא את האמת? מה זה אומר למצוא את האמת? נגיד, זאת האמת, זה, הנה זה? זאת אומרת, זאת האמת? כן. פירושו ששללת משהו, פירושו שאמרת, זה לא האמת. זאת אומרת, תראה, אתה אומר, הנה, זאת האמת, פירושו, ואני בטוח שזה אמת. אם אני בטוח שזה אמת, פירושו שאני בטוח שמה שלא זה, זה לא אמת. פירושו שיש לי ספק, בתוכי, כי אחרת לא הייתי יכול להיות בטוח שזה האמת. אם אתה אומר, תראה, זאת האמת, הנה, חיפשתי ומצאתי שזאת האמת.
זאת אומרת, מצאתי שזאת האמת פירושו, זאת אומרת, זאת ולא היפוכו. זאת אומרת שיש בתוכך גם את היפוכו. ואתה נאחז ואומר, לא, זה לא זה, זה זה, זה לא זה, זה זה, לא זה, זה זה. אז אתה לא במוחלט. אתה מבין? כשאתה מגיע לאמת האמיתית, אז אתה לא אומר, זאת האמת. אין משהו אחר. אתה מבין? מה אני בלמור? אין מה שאתה רלוונטי? כשמגיעים לאמת האמיתית, זה המקום שבו אתה יותר לא מחפש את האמת. מה זאת אומרת? כאילו אם אתה אומר זאת האמת על משהו מוגדר, זה מה שיש בתוכך גם כן את השקר, כי אחרת לא היית יכול להגיד שזאת האמת. אז מה אתה כן אומר? אז אני אומר שבחיפוש האמת, אם אתה רוצה להגיע לשקט המוחלט, אז אתה צריך לנסות להגיע להבנה שבהבנה שם לא יהיה זאת האמת, שנגמר המושג של האמת והשקר. אז מה יש שם? כלום. מושג של ידיעה? כן, להגיע למצב, יכול להיות שזה מצב, חבן? כן. יכול להיות שזה מצב בלתי אפשרי, לא משנה, אבל כעיקרון, אתה צריך לנסות להגיע למצב שבו לא יהיה לך אותו מושג אמת בשקר, רוצנו את העוקץ. אם רוצנו את העוקץ, נפטר העניין. תראה, אם טוב לך מזה שאתה מוצא את האמת, אז אם נבטל את האמת ואת השקר, לא יהיה לך טוב. אבל אם רע לך מזה שאתה לא מוצא את האמת, אז אם נבטל את האמת את השקר, לא יהיה לך רע. אתה מבין? אני לא אמרתי את זה בשכל. אני קודם כל רוצה שהוא יסכים להכיר בכך, שיבין שאם איכשהו תופס את עצמו, אם זה מחויב, אין לזה פתרון. ואם אתה מבין את זה, ואתה עדיין רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא בטוח שזה מחויב. אתה לא בטוח שזה לא מחויב. אתה לא בטוח שמחויב שתחפש את האמת. כי אם היית בטוח, אז אמרו שאתה בטוח שאתה תסבול, ואז לא היית על זה. למה אני לדוגמה לא מחפש את האמת? כי אני יודע שאני לעולם לא אמצא אותה. מה זאת אומרת? זה עובד ככה. מהצד שהכל אחד לא צריך לחפש את האמת. מהצד של הנפרדות, אני יודע שאני לעולם לא אמצא אותה. כי? כי אין אמת מוחלטת. כי? תסביר. מה זה כי? תסביר. כי אם יש שניים, יש ספק. אם יש אני ולא אני, יש, אם יש שתי אופציות. אם יש אמת, יש לא אמת. אם יש שתי אופציות, אם יש משהו ומשהו. Uh-huh. אם יש אמת, זאת האמת. זה אומר שיש את ההפוך שלו, אז זה לא מוחלט. אז למה אתה לא אומר שהאמת? למה שלא נגיד שהאמת היא שיש שני אופציות? אני רגע, אמרתי אבל לא, אנחנו עוד דייק עוד פעם. אני לא מחפש את האמת המוחלטת, אני מחפש את האמת לא מוחלטת. נגיד uh-huh. שאני רוצה לעשות פעולה, אני שואל את עצמי מה האמת, מה הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות. אני אבל לא שואל את עצמי מה הדבר שאני יכול לעשות באופן מוחלט. זאת אומרת, אני לא אומר לעצמי, מה האמת המוחלטת שהכי טוב? אין אמת מוחלטת, אל תחפש, אין מוחלט. מבין? אני אומר לך, מני. נגיד דוגמה, אני רוצה לעשות פה, נגיד עכשיו אני אתן לך תשובה. אני שואל את עצמי, מה האמת? איזה תשובה אני צריך לתת לו? את זה או את זה? אבל אני לא שואל את עצמי, מה האמת המוחלטת, מה אני צריך לענות לו? כי אם אני שואל מה האמת המוחלטת, אני לא אגיע לתשובה, אני אגיע לזה שאין שאלה. מבין? ובנפרדות מה אתה עושה? אז אני מחפש את האמת. אבל אתה אומר שאין אמת, אז מה שאתה... לא, אמת, אבל לא מוחלטת. אבל יש אמת שהיא לא מוחלטת? יש, הנה, שולחן. הנה, יש פה שולחן, זה אמת שהיא לא מוחלטת. אני אגיד שאתה רוצה לעשות את פעולה ויש לך את שתי אפשרות, א' וב', איך תבחר? לפי מה שאני רוצה. זאת אומרת, זה לא, אין פה אמת, אז המילה אמת, מה שאני רוצה זה לא קשור לאמת. אני אומר, תשמע, עזוב את המילה אמת. לפי, אוקיי, אז כך, לפי מה שאני מבין באותו רגע. אתה מבין שזה יותר יעיל, יותר נכון, או מה שאתה נקרא לזה, ואז אתה פועל. כן, ואיך אני מחליט אם להמשיך להתאמץ, לנסות להבין יותר כן או לא, לפי מה שאני רוצה. בסוף זה יתנקז לרוצה, אתה יכול להגיד לו, אני רוצה להמשיך לחקור. אבל זה קשור. מי החליט אם אני אמשיך? לא, מי החליט? שנייה. מי החליט אם אני אמשיך לחפש את האמת או לא? לפי מה שאני רוצה, אני יכול להגיד, אני רוצה לברר יותר את האמת, אני אגיד שלא. אז בעצם האמת זה מה... אבל מי מחליט בסוף מה אני עושה? אתה? לפי מה שאני רוצה. Mm-hmm. עכשיו, כל מה שאמרתי, זה גם עכשיו נכון, גם אתה בסוף מחליט לפי מה שאתה רוצה. נכון. עכשיו, לפי מה שאתה רוצה, יש איזה שני צדדים למטבע. מצד אחד זה אומר, תראה, זה מה שאני רוצה, אז מה הבעיה? ככה אני רוצה. כן. מצד שני אתה אומר, תראה, זה מה שאני רוצה, מה אני יכול לעשות. נכון? יש את שני צדדים, זה כמו עם אלוהים. מצד אחד, תראה, זה אני רוצה. אני עכשיו רוצה שיהיה ככה, מה אני מתלמד? אני רוצה. אתם שלי תראה, זה מה שאני רוצה, אני יכול לעשות. אין לך אופציה לשחק, מה שאתה רוצה אתה חייב לעשות בכל מקרה, אוקיי? אין אופציה הזה. עכשיו, זה או שאתה אומר, ויש לך מצד אחד, תראה, אני רוצה את זה. אתם שלי, אבל זה מה שאני יכול לעשות, זה מה שאני רוצה. נכון. תבין, כי אם תחזור, תגיד, רגע, אבל למה אני רוצה?
אז תגיע, אין שאלה בכלל. אם תחזור ללפני הרוצה לא רוצה, אז מהצד שזה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אז זה לא משנה בכלל. כאילו, לא משנה לי אם אני רוצה או לא רוצה. אין משמעות למילה, מה האמת? יש משמעות, אבל משמעות חלקית. בואו תסביר, אני לא מבין, מה זה משמעות חלקית? אז אין, מה צריך אמת? אין לי מה יותר נכון לעשות, זה יותר נכון. סרום, מה קשור מילה האמת בכלל? מה האמת לעשות? אתה רק החלפת את המילה האמת למילה נכון. נכון, נכון, או יעיל. יעיל, מה יעיל לעשות? מה זה יעיל באמת? ואם זה יעיל בכאילו, זה טוב או לא טוב? לא, יש יעיל, יש מכונה שיעילה. מה זה נקרא לא יעיל? זה עובד, עובד. ואם מישהו יגיד שזה יעיל למרות שזה לא יעיל, אתה תגיד לו, לא, זה יעיל אבל לא באמת. נכון. ומי מחליט אם זה באמת או לא? לפי מה שאתה מדמיין באותו רגע. לפי המציאות, המציאות מה? לפי מה שאתה מדמיין באותו רגע. אם באותו רגע אתה מדמיין שזה יעיל, אז זה יעיל. אם היית מדמיין שיש פה פילים, והיית מדמיין שהוא עכשיו מגרש אותם, היית אומר, מה לא, זה פעולה יעילה. אם היית מדמיין שהם פילים, אז אם הוא סתם מגרש את הפילים, הם פילים. אבל זה הכל לגמרי שאתה מדמיין. אתה כתבת דבר יפה, אתה כתבת דבר יפה בספר, שהאמת מכילה גם את השקר, צריך להגיד. זה מכיל את הכל בעצם. אני אסביר משהו, יש, הסברנו את זה כמה פעמים, יש את האמת המוחלטת ויש את האמת היחסית. במוחלט אין הבדל בין אמת לשקר. כי למה? כי במוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר. לדעת משהו, זה אומר שאתה ממוקד פה ולא שם, זה כבר לא מוחלט. אז במוחלט אתה לא יודע כלום, אז שם אין אמת ושקר. השקר המוחלט, השקר המוחלט והאמת המוחלטת הם אותו אחד. למה? מה זה השקר הכי גדול בעולם? השקר המוחלט שהוא לא מסכים על שום דבר, שכל מה שהשכל אומר הוא אומר לא נכון. אבל האמת המוחלטת גם מביא לו אותך לאותו מסקנה. הבנת? בואי נגיד שאתה אומר, אני רוצה את השקר המוחלט. מה זה שקר מוחלט? שכלום שאני מה, אני אגיד שזה לא נכון. אז אתה תגיד, כל מה שאני יודע זה לא נכון. מה קיבלנו? כלום. נכון? אם תגיד, אני רוצה את האמת המוחלטת. אני לא רוצה שום דבר, עד שאני לא בטוח בו ב-100%. מה זה אומר? שגם כל מה שאני יודע אני לא בטוח בו. אז עוד פעם אני בכלום. זה לא אותו מקום. שקר מוחלט, אמת מוחלטת, אותו דבר. עכשיו אנחנו פה, אז יש אמת ושקר. אז פעם נדמה לך, זה האמת, פעם זה האמת. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מההתחלה זה התחיל. רציתי לשאול. אני רוצה, אני אסביר לך, אני אסביר לך משהו. אני רוצה לעשות לך תיאום ציפיות מול המציאות. אתה חי במציאות, לזה קורה מציאות, נניח. אני רוצה לעשות תיאום ציפיות. אתה בא עם מקום עבודה, אומר לך בוא נעשה תיאום ציפיות. השכר, תנאי העסקה, שעות חופשה, מחלה, כל הסיפור. עושה לך תיאום ציפיות. מה אתה יכול לקבל, מה אתה לא יכול לקבל. מה האלטרנטיבות. יפה. עכשיו, אתה שאלת את השאלה ממקום מסוים, מתוך ציפייה מסוימת, לקבל תשובה מסוימת. אני רוצה להביא אותך למקום אחר, שאתה תחיה את החיים האלה, אבל עם תיאום ציפיות שונה. שתצליח להסתכל מנקודת מבט של הבוס, וכמו נגיד הבוס אומר לך, נגיד אתה בא למעביד שלך, אתה אומר לו נגיד אני רוצה עוד כסף, לדוגמה משכורת. הוא אומר לך בוא נראה לך את הדוחות של החברה, את החשבון בנק, אין. אז אני רוצה ציפיות, זאת אומרת, אם אני פה, זאת אומרת שאני עובד פה ולא מצפה. יודע? כן, זה מה ש... אומר לך, אני אתן לך אופציות, אין לי משהו אחר לתת לך. אומר לך, הנה, זה כאילו דרך. הנה, עכשיו, אתה מצפה למשהו מסוים, אתה חי את החיים מתוך ציפייה, זה משהו מוחלט. תבין? תבין? אז אני רוצה שיהיה לך תאום ציפיות. עכשיו, מההתחלה. בוא תסביר מה הבנת, בוא תסביר מה הבנת, מה שאני אמרנו. הבנתי ש... רגע, וכל מה שהסברתי לו על האמת והשקר, זה נכון לגבי טוב ורע. עושר וסבל. מה שאתה רוצה. יכול להיות בכל. שאתה אומר, אני רוצה להיות מאושר, שאתה אומר, אני רוצה ללכת לראות סרט בקולנוע, כדי להיות שמח, שיהיה לך תאום ציפיות. איזה שמחה אתה יכול לקבל, איזה שמחה אתה לא יכול לקבל. ואיזה שמחה אתה לא צריך לקבל. תבין? כאילו, שתבין בדיוק את המנגנון. אוקיי, אני שאלתי שאלה, מתוך הנחות יסוד, מתוך אחת הנחת יסוד שלי שיש שאני מחויב למצוא, מחויב לחפש את האמת. זה היה הנחה שלי ורציתי את האמת. מתוך אני רוצה את האמת. האבסולוטית. נכון, האמת האבסולוטית, וזה בעצם הייתה... לא, אני רוצה את האושר האבסולוטי. כן, רוצה להיות שמח, רוצה להיות שלי ענה, רוצה להרגיש טוב.
אותו... רוצה למצוא את הדירה האולטימטיבית, את ההשקעה האולטימטיבית, את האישה האולטימטיבית, את הנעליים האולטימטיבית, כל זה לא. כן, אוקיי. ויצא, הבנתי שאם אני שואל, אם אני מחפש, אם אני חושב שאני מחויב לחפש את האמת, או מחויב להרגיש טוב, וכן על זה הדרך, אז אני תמיד, אני אף פעם לא אבוא על סיפוקים. או בקשר הזה, אף פעם לא, לא תהיה שום תשובה שתספק אותי. למה? לא תהיה שום תשובה שתספק אותך באופן מוחלט. תספק אותך, אבל לא באופן מוחלט. שאתה אוכל, מסווה, אבל לא באופן מוחלט. אחר כך אתה נהיה עוד פעם רעב. לפעמים כשאתה אוכל, אתה אומר, אני לא יכול לדמיין שאני אראה את זה. אבל תחכה כמה שעות, אתה רעב אותך. אתה אומר, אכלתי כל כך הרבה, שלא ידעתי מה זה להיות רעב. אמרו לי רעב, לא שמעתי מה זה המילה רעב. תחכה כמה שעות, וואה, אני רעב. לא זוכר שאכלתי. ככה זה עובד, זה המנגנון. אוקיי. אז כי, וההסבר היה, כי אם אני מחויב לחפש את האמת, אז אם אני מחויב, במציאות, ממש חייב, כל הזמן לחפש את האמת. התודעה הזאת תמיד תחפש את האמת. כן, תמיד אני אחפש את האמת, אז ממילא תמיד אני אחווה שיש אמת ושקר. פעם אני לא אחווה את האמת המוחלטת, שכאילו עכשיו אני מחפש אותה. כי אם אני מחויב לחפש את האמת, אז תמיד יהיה לי אמת ושקר. מחויב לעבוד. כדי להזין, כדי להזין את המחויב לחפש את האמת. כי זה אותו משמעות, כן. אז עד לפה זה מה שהבנתי, ולכן... לכן אם אני באמת חושב, אם אני חווה שאני מחויב, אז אני תמיד אסבור לו, תמיד אחפש, תמיד לא נעים, וזה לא משנה מה אתה... אבל אז אם היית מבין שזה מחויב, אז היית מפסיק לחפש, ואז זה מראה לך שזה לא באמת מחויב. כן, אם הייתי באמת מבין שזה מחויב, אם אני... ולא, זה משהו קטן שאומר, אולי לא מחויב שאני אמצא, ושזה מזין את השאלה שלי כרגע. אתה חייב שתרגזו, כשאני מנסה להסביר לבינם, אני שואל אותו שאלה, אולי, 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 אם הוא מתכחש, אם הוא עוצר באיזה נקודה, הוא אומר, זה אין לי ספק. אז אני מראה לו שאם אין לו ספק, גם אין שאלה. ואני אומר, אין, כמו שראיתי, אמרתי לו, טוב, זה מחויב, אז מחויב שתהיה בנפרדות, אז גם אין שאלה. נכון, כי אם זה מחויב, אז מה? אני לא מראה, כאילו, מבחינתי, כן, טוב, מחויב, אני כאילו מראה, אני כאילו בודק איפה המחויב שלך, המחויב שלך הוא בנפרדות, אז הנפרדות מחויבת, אז הטוב, הרע מחויבים. כן, אז אין מה לשאול. תבין, לא צריך להתווכח, להגיד לו, אולי אתה יודע. אני לא מאמין, אני מסכים איתך. אתה צודק, וואלה, ניסיתי לעבוד אליך, רציתי לבדוק אם אתה בטוח. אני קלטתי שאתה בטוח, נכון? עכשיו אני אספר לך, אתה בטוח? תדע לך תמיד הסיבה. אתה אומר, לא, אבל מה, אין אופציה אחרת? מה זאת אומרת? אמרנו, אין אופציה אחרת. אז יש אופציה אחרת. תבין, אבל שתבין ששתי התשובות טובות. זאת אומרת, מבחינתי, תגיד מחויב, מה שאתה רוצה, זה נתפס. אז לא, אז אמרנו שהבנתי שאם אני מחויב, אז אין שאלה ואין מה לעשות, כאילו, אז מלא, לא צריכה להיות לי שאלה. לא צריכה להיות שאלה. ואם אני שואל, אז טעיתי, אז נא לתקן. ואם אני עדיין ממשיך לשאול, את השאלה, אז לא באמת הבנתי שזה מחויב. לא, אני רוצה שתבין. יש לי ספק. אם אתה שואל את השאלה מתוך ציפייה לקבל תשובה מוחלטת, אז זה מה שפספסת משהו. תראה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה התחלת שאלה ראשונה, אתה אמרת האם יש הבדל בין התפיסה הזאת לתפיסה הזאת. אני רוצה בשבילך, אם יבוא לך, שכשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה תשאל אותה מתוך מקום של, כאילו כמו שאתה אומר למישהו, תמליץ לי איזה סרט טוב לראות. תבין, כאילו בקטע של, אני יודע שיכול להיות שזה לא זה, אני יודע שיש עוד, תמליץ לי איזה סרט. זה כמו נגיד, ספר לי איזה בדיחה, אתה יודע שיש עוד בדיחות, ספר לי איזה בדיחה, זה גם לא אולטימטיבי. תבין, שכאילו שאתה תשאל את זה מתוך מקום, תן לי איזה כיוון מחשבה, כאילו, מה אתה חושב, איפה כדאי לשים את המסגן, תבין? בקטע כזה. ולא, ולא. ולא בקטע של, תקשיב, אני רוצה לדעת את התשובה, אני חייב איזה. אין מוחלט. עכשיו, ואז מה זה נותן? שכשאתה תדבר עם אנשים, אז אתה גם לא, כי אתה בתוכך אמרת, אמרת, רע לך, אתה מבין קודם כל מה אמרתי? כן, כן. עכשיו, למה זה כמו לדבר למישהו, תגיד לי, מה אתה מציע, איזה צבע לצבוע את החדר, תבין? אין בזה, זה לא מוחלט, כאילו יכול להיות שאחר אני משנה. תבין, עכשיו, גם כשאתה מדבר עם אנשים, אם אתה מצפה מעצמך לדבר איתם במקום מוחלט, אתה גם כן לא מבין את העולם. אתה אמרת שכשאתה מדבר עם אנשים, אתה חווה שזה לא מוחלט, אז אתה בבעיה. זה אומר שאתה לא מבין את העולם בכלל. מה זה מוחלט? מוחלט פירושו שאין לך ספק לגביו. פירושו שאתה לא יכול לחשוב, נכון, נכון, זה מה שאני מסביר לו. המילה מוחלט היא שקר. מה אתה צריך להגיד עכשיו? וזה? מה אתה צריך להגיד? זה לא השאלה עליך.
לא, אבל המילה מוחלט עצמו. די, כן. רגע, רגע, בוא נתקדם. אני רוצה שכשאתה, וזאת התשובה. לא, שכשאתה מדבר עם אותם אנשים, מה אמרת? אמרת, אני מדבר עם אנשים, אני חווה ספקות כי זה לא מוחלט מה שאני אומר. גם אני שאני מדבר איתך, אני חווה ספקות כי זה לא מוחלט מה שאני אומר. שום דבר זה לא מוחלט. אבל כשאני מבין ששום דבר זה לא מוחלט, אז זה מושלם כרגע. אני לא מצפה למוחלט. תבין, כל דבר שאני אומר לך, יש לי בראש 10 טיעונים הפוכים. אני יכול להשתיע עכשיו...